ועכשיו למיזם אמריקני ייחודי וחשוב במיוחד בימים אלה של ריבוי תקריות אנטישמיות בעולם בכלל ובארצות הברית בפרט. בני דור שני לשואה פוגשים נערים ונערות אמריקניות, כאלה שלעיתים מעולם לא ראו אפילו יהודי, לא דיברו עם יהודי, והם פוקחים את עיניהם לאן עלולה להוביל השנאה. My father was a kind and generous man. He had that sort of old country warmth about him. He used to reminisce about life in Budapest, the streetcars, his mother's goulash. But woven together with these fond memories were those of trauma. Yellow stars, destruction, concentration camps, death. Holocaust survivors either said nothing or they said everything. Familiar evil is once again rearing its ugly head, and acts of violence are becoming the norm. We can't afford to sit back and watch. Hurt keeps the memories of our ancestors alive, along with the pain and grief that we all carry. As we remember, we educate, we never forget. שלום לשי פילניק, מנהל מרכז להוראת השואה במילווקי. אז הייחודיות במיזם הזה זה בעצם שכולם, כל מי שהולך לבתי ספר למרכזים, הם בני דור שני. הם מספרים את הסיפור של הוריהם. נכון, בעצם המרכז שלנו כאן במילווקי, כמו מרכזים אחרים בארצות הברית, הוקם על ידי ניצולי שואה. אחרי המלחמה התיישבו כמה מאות משפחות של ניצולי שואה במילווקי ובערים אחרות במערב התיכון, כל מיני חלקים של ארצות הברית. הם היו הראשונים שהלכו לבתי ספר על דעת עצמם, לספר על החוויות שהם עברו, כמובן ממקור ראשון. באותה נקודה, בשנות ה-70, ה-80, תחילת שנות ה-90, כל מה שהם היו צריכים לעשות זה פשוט לפעמים לפשוט את השרוול ולהראות קעקוע על היד, והמסר עבר בצורה מאוד מאוד חדה, ופתאום במחשבה, איך אנחנו יכולים לשמר את המסר, לאן אנחנו יכולים לקחת את החינוך הזה, ברגע שהאנשים האלה אינם. כשאני התחלתי לעבוד במרכז הזה, היו איתי 16 ניצולי שואה, פעילים, הם נסעו במכוניות, הם הלכו לדבר עם סטודנטים, היום נשארנו עם כמעט בין 3 ל4, חלקם הגדול נפטרו, חלקם פשוט מבחינה בריאותית לא מסוגלים לדבר. והנס שקרה זה בעצם ההחלטה של הילדים שלהם. הם הגיבורים שלי. ללכת לבתי ספר ולספר את הסיפור של ההורים שלהם כשהם כבר לא בחיים. והם פוגשים צעירים אמריקנים וצעירות אמריקניות שלאו דווקא גדלים בסביבה שבה הם חברים עם יהודים, או אפילו מכירים יהודים, וזה משפיע על התגובות, צריך להתחיל בעצם מאפס? נכון, הם המון פעמים כשהם פוגשים בן או בת של ניצול שואה, לקחנו לדוגמה את הסרטון הזה, שאני מאוד מודה לך שאת נותנת לו במה, זה סרטון שמספר את הסיפור של ננסי קנדי ברנט, שהיא אחת המנהיגות של הקבוצה פה במילווקי, שאבא שלה ג'ורג' היה ניצול שואה, שדיבר עם תלמידים, והיא היום מגיעה לכל מיני עיירות קטנות, כפרים בוויסקנסין. בדרך כלל זה האדם היהודי הראשון שיוצא להם לדבר איתו, אולי אפילו שהם פוגשים. בהמון מקרים, אני אומר את זה כמליצה, הם אפילו מנסים לחפש ליד המצח, לראות אם יש יציאה של איזה שהם קרניים. הקבלה של התלמידים, גם של המורים, של ניצולי שואה, ילדים של ניצולי שואה, בדרך כלל מאוד חמה. יש הרבה סקרנות, וכמובן שיש הרבה מאוד, מה שנקרא באנגלית bias, איזושהי נטייה, איזושהי דעה קדומה, שלדעתי בעצם מה שמכונן את האנטישמיות. אנחנו תמיד מסתכלים על האנטישמיות בתור התקפה, כמובן שהשואה היא האקסטרים, כן? היא הנקודה הקיצונית ביותר של מה שנאת ישראל, למה שנאת ישראל יכלה להביא. זאת אומרת, אתם מתמודדים מול השנאה התאורה הזאת של האיש שאני לא מכיר. נכון, זה פחד מהאחר, זה חוסר מודעות לאחר, שכמובן שהוא מוזן בסופו של דבר גם על ידי, כלומר אותו פחד מאוד מאוד מהר יכול להביא גם לרגשות של שנאה.
אנחנו מאמינים שבעצם את הפחד הזה ואת האיגנורנטיות הזאת ניתן בעצם להמיר אותה ברגשות חיוביים, ברגע שבן אדם לומד ומבין מי הם יהודים, מהי ההיסטוריה שלהם, וגם מקבל את הזווית של הסיפור של העם היהודי והשואה, דרך פנים של בן אדם אחד, דרך סיפור של בן אדם אחד. במקום לדבר על 6 מיליון יהודים שנרצחו על ידי הנאצים ומשתפי הפעולה שלהם, אנחנו רוצים לדבר על יהודי אחד כפול 6 מיליון. ובעצם להביא בן אדם אינדיבידואלי שיכול לדבר עם התלמידים בגובה העיניים, ולהגיד להם, תראו, אני כמוכם, אני בסופו של דבר שכן שלכם, אולי אני גם גר כמה עשרות קילומטרים מפה, אבל זה קרה לאבא שלי, זה קרה לאמא שלי, והנה התמונות, הנה האלבום המשפחתי, או לפעמים הנה מה שאין לו, אין לו זיכרונות, אין לו תמונות, אין לו מכתבים, כי לא נשאר שום דבר. החוויה האישית הזאת בעצם, היא זאת שמעבירה את המסר, ובעיניי באופן אישי, הפתרון לגל האנטישמי שיש היום בארצות הברית, הוא כמובן רב מערכתי. אני לא חושב שהזווית החינוכית היא הזווית היחידה. מה שכן, זו זווית שאסור להתעלם ממנה. שי פילניק, תודה רבה על השיחה הזאת. ולילה טוב. עמנואל, תודה לך. תודה לך. בשמחה. לילה טוב. לילה טוב.